אמור להיות פתיח, לא? אני יודע שלא הקלטתי הרבה זמן, אבל אין איזה פתיח או משהו? לא, לא. אנחנו הבאים למשהו, משהו, עכשיו, משהו, עכשיו, משהו, אנחנו, משהו? עכשיו אנחנו עושים את זה פרי סטייל, אתה כבר בפרק, דני. אוקיי. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של לוגו משחקים גיימפד, פרק 143, אני עידן זרמן, ואיתי... לא הסתכלתי על הסדר לפני שהתחלנו להקליט. זה תמיד עובד חלק, תמיד. אוקיי, רגע. אוקיי, אלון שוורץ. מה? אוקיי, אוקיי. מירית, אנחנו מצטערים. היי מירית. היי מירית, אנחנו מצטערים. אני לא מצטער. ואיתי? עופר שוורץ. אלון שוורץ. דני מור. מה שלומכם? בסדר, למה אנחנו מתנצלים בפני מירית כל הזמן? כי היא עורכת. כי היא עורכת את הפרק. סליחה. כן. בכל מקרה, אז כן, אבל בנו סאגה לא עשה לי את זה. לא מספיק אהבתי אותו. לא, סאגה לך את זה? אז הקהל. מירית, תרחי את זה. תתנצל בפני מירית. סליחה מירית. אני מקווה שסליחה מירית ולא סליחה כל מי שמאזין לזה. סורי. מירית צולחת. יש, בערך, אני חושב, 6-7 פרקים האחרונים, היו, הקטע פתיחה היה, אנחנו מנסים להציג את עצמנו בתחילת הפרק ולא מצליחים. אבל בכל מיני, כל מיני טוויסטים שונים על, אנחנו מנסים להציג את עצמנו בתחילת הפרק ולא מצליחים. ברור, אנחנו עדיין צריכים להפסיק עם זה לדעתי. אנחנו כאילו... אתה יודע מה, אפשר במקום זה עכשיו לעשות קטע פתיחה על... מטה על זה שאנחנו מדברים, על זה שכל הפקיטי פתיחה שלנו זה שאנחנו מנסים להציג את עצמנו ולא מצליחים. ארז, במה לך היו בעיות בהקלטה השבוע? לא? אני לא יודע. לא, באמת. אמר לך להתכונן. אני יודע, אבל לא הקלטתי מספיק. אני מתנצל, לא באתי מוכן. תתנצל. אוקיי, אז אנחנו בעצם עושים עכשיו פרק התנתנות. כן. יאללה, בסדר, זה גם... כי אתם יודעים, לכבוד יום כיפור. זה יום כיפור והכל, בדיוק. אני מתנצל, אני לא צמתי ביום כיפור, או ציינתי את יום כיפור, או הייתי מודע לקיומו. אני לחלוטין שכחתי מיום כיפור, זהו. כן, בדיוק. לא בדיוק מרגישים את יום כיפור פה בניו. לא כל כך, לא כל כך. יש פה הרבה כופרים בסביבה. חבל. זה כאילו שכל העיר היא תל אביב. גם אני לא צמתי ביום כיפור. אבל מה, יום כיפור זה כיף דווקא. יום כיפור זה כיף. כי אוכלים על האוכל, ורואים על הסרטים. כאילו, זה כזה... אני חושב שהפואנטה של צום זה לא לאכול הרבה אוכל, אבל... אולי אתה פספס משהו. אני... That's just me. רגע, צלי. לא, תכלס גם חברים שלי ואני היינו כל יום כיפור אוכלים על האוכל ורואים על הסרטים. זה היה נחמד, אני במקום זה שיחקתי מלא במחשב. ואז בדיעבד גיליתי שהיה יום כיפור. כן, אז בעצם עשיתי מרתון משחקים, כי זה מה שתכנתי לעשות ביום כיפור, כן. בסוף אתה תתגעגע למסורת ולתרבות, אתה תחיל ללכת בבית כנסת בניו יורק, עם כל מיני חרדים. מה, אני בטוח לא אסע לברוקלין, עד לברוקלין בשביל בית כנסת. ולא בקטע של צחוק או משהו כזה. אמרתי, כן, זה ארגון בינלאומי שאני שייך אליו. בכל הזה? זה נכון, זה ארגון וזה בינלאומי ואתה שייך אליו. נכון? Sounds reasonable. Sounds מה? זה היה אנגלית המילה הזאת? זה היה reasonable, אמרתי reasonable. זה נשמע כאילו אמרת sounds reasonable. Sounds reasonable. Sounds reasonable. לפני שעשית את השיחת סקייפ, אז ראיתי שוב את הטריילר של XCOM 2.
וכי כאילו להיזכר טיפה. ואז החלפת התחתונים. ואז החלפתי, זהו, כן. אני מוכרח לציין שאני קצת כאילו מפקפק בנטיות המיניות שלי אחרי צפייה בטריילר של XCOM 2. אתה בקטע של חייזרים. אני XCOM סקסואלי. כן, אוקיי, עכשיו בואו נעשה שיעול קבוצתי כזה. כן, מי עושה לתוך המיקרופון? אולי זה אני כי הזזתי אותו. עידן, כן. אני עושה, כל הבעיות זה אני, הפעמון זה אני, הכל זה אני. אתה עם פעמון? הסנכרון, אני עם פעמון. כן, אני עם פעמון הזה. כדי שנוכל לדעת כשהוא מתקרב. כן, זה אני... זה נשמע כמו תה, אתה עובד עלינו. אז זה באמת, זה באמת תה. קיצר כן, כל הבאות זה אני. End in the game. End in the game. הסינכרון הפגום לפי אופר זה אני. הבעיות של יוביסופט, מה שהיה להם עם הפריימרייטים וזה, זה אני. זה קטע סיילון תמיד, אתה רואה? זה כן. לא, אנחנו עדיין לא חשפנו את זה בגיימפד. למה את מגלה לאנשים? אני לא מגלה, זה אתה חושף את עצמך. את אמרת את זה כרגע, בשידור. נכון, אבל בעקבות מה? אתם יודעים מה צריך להיות? צריך להיות משחק מרוצים שקוראים לו ספוילר אלרט. או PC Master Race, כאילו. מה? משחק מרוצים בשם PC Master Race. נכון? מי שמנצח הוא PC Master. זה מאוד הגיוני. אתה מנצח את זה שאתה לא racially slur people. לא, סליחה, זה יותר מדי מטופש. שלטי אקסבוקס 1 עובדים על PC כמו שצריך סוף סוף, אבל מייקרוסופט ביותה מייקרוסופט, סיריסלי, המתאם האלחוטי של אקסבוקס 1 לא תומך בווינדוס 10. זה מייקרוסופט, זה הכל מפותח על ידי מייקרוסופט. והם דוחפים את ווינדוס 10 ממש ממש חזק. לא, רגע, רגע, אבל לא, אקסבוקס 1 לא. המתאם הלכותים כן עבדו על ווינדוס 10. הם... לא... הבעיה זה שהם עבדו רק על ווינדוס 10, עכשיו הם מתחילים לעבוד על ווינדוס 7.8. החלק האבסורדי בסיפור הזה זה שהם לא עבדו על ווינדוס 7.8 עד עכשיו. אוקיי. מה, אז התאו אותי, כי בכתבה שאני קראתי אמרו שזה לא עובד על ווינדוס 10. אני מצטער. אתה רוצה לערוך, באיזה צורה אתה רוצה לערוך את זה כדי שזה יישבע שלא עשינו את הדרך הזאת? אני פשוט אגיד את זה מחדש. אפשר גם בווייב אחר לגמרי, אפשר לעשות את הבית מגון הום. כן, זה קצת... גם אני לא, אבל זה בית. אפשר את הבית מגרוא הום, חה חה חה. אגרום, תערוך את זה. אתה עושה סגווי מהברבורי לפני הפתיחה למשהו לא קשור בכלל. כן, זה מה שאני עושה, ואפילו זה מצחיק, כי בגרום אפילו אין בית. כן, כי הוא סגווי גרוע כמובן, כי זה אתה. אנחנו צריכים לדבר על מה ההגדרה של מצחיק. כן, שיחקתי בכל הפיוטי. הייתי צריך להכין לך את זה, להגיד שכאילו, זה נהיה קצת קורידור שוטר כזה כמו Call of Duty, ואז אם כבר דיברנו על כל... כן, אוקיי. כן. אתה מתכוון להכין לעצמך לסגווי גרוע. כן, בדיוק. לא, להכין לך, אופר, לקראת העריכה לסגמנט גרוע. וואי, בפרק האחרון שאופר לא השתתף, אני לא זוכר אם זה הפרק קודם או פרק שלפניו, לא, זה הפרק קודם אופר רח, אז פרק שלפניו, היה לי איזשהו סגווי מדהים, והתאפקתי מלהגיד, וואי, תראו איזה סגווי מדהים זה היה. אני כבר לא זוכר בין איזה משחק לאיזה משחק זה היה, אבל... מה שיפה זה שאפילו שעברו שני פרקים, אז עדיין בתכלס לא התאפקת. בסוף היית חייב להשחיל את זה. לא יכולת להחליק את זה. אז חדשות, בקיצור. חדשות. רגע, אני רק רוצה לחשוב אם יש לי עוד איזה משהו להגיד על אקסקום. לא. רמז, רמז. תגיד, יושבת בשירותים הקונסולת אקסבוקס 60 שלך? 360 שלך? לא, אין לי קונסולות בשירותים, לך יש? מה?
לא כל הזמן. אני מנסה להגיד שאתה נשמע כאילו אתה יושב בשירותים כרגע. זה הייתה לשם, אני כיוונתי. זה לא המצב? דקל, איפה היו הימים שהיית, you would throw a hissy fit כשזיירמן היה מדבר על לשחק בשירותים? התבגרתי וגדלתי. אני מצטער, לא יודע למה שמעתי טוב, היטב. יש הד כזה שגורם לחשוב על עריכי קרמיקה, אבל סליחה, תמשיך בבקשה. לפחות אין אף אחד שמתופף בשירותים אצלו עכשיו. דווקא את זה יש לי, מישהו שמתופף בשירותים. זה מתופף השירותים שלי. יש לך גם מתופף בבננות? שכרתי את שירותיו כדי שיתופף בשירותיי. אוקיי. זה היה אפילו יותר גרוע מהפן שלי. נכון, מזל. כן, ארז. כן, אני אזהיר רק שהסקייפ שלי התנתק איזה 3 פעמים במהלך הזה. לא שמנו לב אפילו. אני שמנו לב. אז מקסימום זיירמן תגיד לי במסנג'ר או משהו שלא שומעים אותי. לי הייתה איזה דקה שהייתי שקט במיוחד, כי שמתי את המיקרופון על מיוט והלכתי להשתין. אנחנו גאים בך, אלון. הם קצת שיפ... בארז נעלם. ארז נעלם. הם קצת שיפ. קצת שיפ. מייק דרופ. אוקיי, טוב, נו. תרס פולו מדיסקול. כן, איפה הבאתם אותי? הם קצת שיפ. אוקיי. כן, הפרו זה אני כאילו מניח. אולי אתה באת להגיד משהו אחר לגמרי. זה קצת שייפר, זה האח של טים שייפר. כאילו אלה הטרייל שאתה צריך לעבור כדי להוכיח שאתה וורזי לחיי נצח ועם המון... הלו? הלו נעלם. פעם פעם פעם. בואו נשאל אותו בצ'אט מה קורה. הוא לא היה וורזי. חזרתי? כן. חזרת? ייי, חזרתי. איפה איבדת אותם? אלוהים, מה אלוהים אומר? שירות אם אתה וורזי לחיי נצח והמון משהו. רפרנסים מקראים ושטויות כאלה. כן. לא זו, אתה תגיד את זה כאילו שאפשר יהיה לחבר את זה, והמון רפרנסים מקראים ושטויות כאלה. שיביאו אתכם לחיי נצח והמון רפרנסים מקראים ושטויות כאלה. לא, לא ירגישו את זה בעריכה, לא ירגישו. מעניין כמה אנשים נתקלים בסצנת הסקס בטעות. כאילו הם שיחקו את המשחק כפי שהם באמת תכננו לשחק את המשחק, בלי שום כאילו, שום דבר קיצוני או זה או שם. אתה צריך להיות... אתה צריך במודע לבחור את האופציות של הרומנס אם אתה רוצה ללכת לכיוון הזה. זה בדיוק מה שאני אומר. אז אני עונה לך על השאלה, אתה צריך במודע לבחור את האופציות של הרומנס. סוג של הנטאי כזה. מה? זה בדיוק מה שאני חשבתי. עכשיו התפלת אותי. טוב, בוא ניתן לו לאופן המנסה. אני הולך פשוט לחתוך את כל מה שאתה אומר בפרק הזה. אז אני אגיד שפרק 118 זה אני כלבה בגימטריה. סתם? שתדעו. לגיטימי. היה חשוב. זה די חשוב, כן. הוא מת ואז, והוא לא חי יותר. והוא גם הפסיק להיות הנשיא של נינטנדו. כן, הוא לא לחץ על קונטיניו. כן, נראה לי שצריך להזכיר את זה, אבל מה נגיד... בנושא, אני לא סגור. אין לי מה להגיד, בגלל זה גם לא שמתי כלום בפייסבוק, כאילו, אין לי מה להגיד חוץ מ... הוא מת, בסה. זה בסה, אבל אני, כאילו, זה כלום בשבילי, אני מודה על זה. כאילו... דני כזה, הוא טוב שהוא מת. זה לא טוב כמו שזה פשוט... אני אדיש למותו, בהשוואה ל... אתה יודע, אנשים אחרים, שאולי יותר יש להם נגיעה בחיים שלי, אני לא יודע, זה... כן, הוא מת, נכון, אני מסכים כאילו, שהוא מת. גם אם זה היה מישהו ש... אני לא יודע, תמיד שאני רואה את הפוסטים האלה בעין הדג וזה, זה כזה... כן, אוקיי, אנשים מתים, זה בסה, בסדר. זה, אתה יודע, אתה רוצה... יש בן אדם שעשה, אולי אין לו נגיעה בחיים שלך עכשיו, אבל אני חושב ש...
הייתה לו השפעה לא מעטה על החיים שלך בעבר, אבל איך שהעולם נראה עכשיו, לפחות נגיד עולם הגיימינג. אין ספק. אתה יודע, גם למרגרט תאצ'ר היה השפעה על העולם שפעם. נכון. אתה יודע, גם זה כלום בשבילי. מרגרט תאצ'ר הייתה בן אדם רע. אין לי מושג איך הוא היה כבן אדם. אולי הוא גם היה רע. אנחנו לא יודעים. אתה לא יודע. אתה לא יודע, בדיוק. תאצ'ר אתה יודע. אני רוצה שזה ייכנס לפרק כשאני משווה אותו למרגרט תאצ'ר. אני אסביר על זה אחר כך, שלא שיחקתי מספיק כדי לספר על זה עכשיו. אחר כך זה מפרק מאוחר יותר, נכון? כן. לא בריאות, אופר. לא בריאות, אופר. לא בריאות, זה אפצ'י? כן. זה המיקרופון מספיק טוב, אז לא... בדיוק, בדיוק, זה זה. לא שומעים אותו. דאוס אקס גרוע, כולם גרועים. אתה גרוע. אוקיי, אז דרגון אייג' 2. אנחנו בכלל לא מדברים על דאוס אקס. יופי, כי זה דאוס אקס זה אוף טופיק. נמחוק, נמחוק את השרשור הזה. אנחנו פרק של הרבה אנשים, פחות הפרעות. תנו לדאופר לדבר על המשחק המשעמם שלו, ואז נעשה איך לדבר על הדברים המעניינים וזהו. וואי, טלוס פרינסיפל, מה זה לא נראה לי משחק שיעבוד טוב בלטס פליי? לא יודע, בלטס פליי הראשון אנחנו נקטנו אי פעם היה דסוופר, וזה עבד כאילו סבבה. אנשים מה שקרה אמרו שהם רוצים שנקליט עוד לטספליים אחר כך. אני אגב מסכים עם אופר, כאילו לפחות תוודא שאתה לא בתחילת עולם או משהו כזה, כי אוקיי. וזה פשוט לשבת ולקרוא טקסט. כן, אוקיי. אז תדלגו על טקסטים. לא, אפשר לא להיכנס לפלטפורמות מחשב האלה. כן, כן. כן, אבל אז אתה מספס את החלק היחיד במשחק שהוא באמת מעניין. אבל אני יכול לך, וואו. ספוילרים, ספוילרים. אני נהניתי ממנו בינתיים. כאילו, אבל אפשר גם לחזור לקרוא אותם אחר כך. כן. טוב. אני תושש מהזה. אני חושב שגם אני, אתם שומעים את הרעש כאילו שאני כן. שגלית מפיעה את המכונה. כן, אבל חלש. יש רעש מוזר כזה כשאתה מדבר, אבל זה תמיד. זה כזה בלה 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 בלה. מה אתם רוצים, שנתחיל לספר את העלילה של זה? כמו ש... לא יודע. עשינו כבר איזה 17 פעמים בפודקאסט הזה בערך, אבל נעשה את זה שוב? בקטנה, בלי לך. אם בערך כולם יופתעו. בקטנה. כן. אז, לא רגע, בעצם נתחיל מה... שנייה. איזה כאוס, איזה כאוס, אתה נורא. אתה DM נורא ל... זה מה שקורה כשאין ליינאפ. זרמן, אני יודע שאתה מקשיב לזה כשאתה עורך. אני עם מיוט בהנגאוט ולועס עד חצות, אז תהנה. אתם, רציתי למצוא את הסאונד בייט של It's High Noon כדי שאני אוכל לנגן אותו בזמן אקראי במהלך ההקלטה. It's not too late, אנחנו יכולים לחכות את החצי דקה שזה ייקח לך. אולסור, אתה יכול לערוך את זה פנימה. כן, אבל אז אני לא אוכל להפתיע אתכם, כזה באמצע משפט פתאום. It's High Noon. טוב, לא משנה. זה לא מספיק חשוב כדי שאני ארתיש עכשיו כמה דקות לחפש את זה. סרנה. אני אוכל לערוך את זה פנימה. או לשים את זה כזה בתור הפתיח של הפרק. מישהו אמר, אני לא זוכר מי אמר בטוויטר, שהשחקן, ה-voice actor של מקרי, כשהוא משחק Overwatch, פשוט אומר את זה לפעמים, באקראי. אפיק טרולינג. ברביעי ליוני יוצא You Have To Build A Boat, שזה... אני חושב שהארז מת. מישהו פה מאוד התרגש. לא, זה לא הייתי אני. כל כך התרגשת שהפלת דברים בארון של גלית. זה לא הייתי אני. ברור לי שהעולם הפרוצדורלי, כן חוליו, אתה מקנה בליריה ואתה מנסה לבכות גם אחר גם. עכשיו זה לא הייתה התינוקת שלי. סקור. איפה אני? אתם רוצים לעשות הפסקת חדשות? ניתן לדני לדבר, ואז נעשה, נראה לי. ניתן לדני לדבר? פוטין פלה שוב לאוקראינה, מה היה הפסקת חדשות? יש מבזק באמצע? אז
אני סגרתי את הדלת כדי שלא ייכנסו לי כלבים סוררים לחדר. לי אין דלת. כלבים סוררים? יש כלב פה של איזה חברים שנסעו לחו"ל. למה יש כלבים סוררים בחדר? הוא של חברים שנמצאים בחו"ל עכשיו. הוא כלב מאוד חמוד ומגניב, אבל אני לא רוצה שהוא יפריע לי להקליט. כן, ארמיקרוג יוצא ביום רביעי, אם הם לא יקחו שוב את התאריך היציאה שלו. כן, אוקיי, מה נסגר עם הכלב? זה הכלבה שלי. זה שלך, אני בטוח שזה הכלבה של אופן. לא, נראה לי שזה גם שלו. כן, עכשיו זה היה שלו. אוקיי, הם מתקשרים אחד עם השני דרך ההקלטה. אנחנו מקרבים לבבות. זהו, אז היה משהו די מלוכלך להודיע היום לפני שהמשחק יוצא אנחנו דוחים אותו בכמעט חודש. ממש. אבל אוקיי, שיחקתי עוד XCOM, אז whatever. ופשוט צריך לחקור שם ולהגיע לאיזה מקום. אוקיי, אנחנו מקשיבים. זה היה צליל של אופר מנסה להגיע לאיזשהו מקום. כן, בכל תרועה רמה. טוב, אז בואו, אין לנו באמת, כאילו, אין לנו אולי איזה שתי דקות של חדשות, אז בואו נדבר על הדברים האלה ששיחקנו בהם. נתחיל. אוקיי. ראיתם את Ghostbusters? כן, טוב. לא. לא. נכון. אני מהמתכחשים. גם אופר מהמתכחשים. Yeah. אני לא יודע מתכחשים, אני מה... לא אוהבים סרטים של פול פיג או פייג או whatever ומליסה מקארתי ומאוכזבים של הריבוטים של ג'וראסיק פארק וסטאר וורס. ומעריצי ביל מריי. נה, כן, אבל... אני יכול להגיד את כל הדברים על זה, אבל זה... אבל בואו נדבר על משחקים במקום. כבר עשית את הדיון האוף טופיק הזה בפודקאסט אחר של משחקים, בפרק החדש של שורפים משחקים, אז אני לא אעשה את זה גם פה. אני, יש חדשה אחת שאני רוצה לדבר עליה, אני לא יודע אם זה שווה שנעשה בשביל זה את המעבר לחדשות, אבל יאללה, נו, בואו נעשה את המעבר לחדשות. עשינו, יפה. עשינו, איזה מעבר יפה זה היה. נכון, איך אני מעריך אותו. אני מרגיש שעברנו כאן משהו, חבר'ה. אנחנו רוצים, כאילו, אנחנו אוברטיים, ואנחנו רוצים חדשות. שום דבר לא היה מעניין באמת, נראה לי. ואני צריך ללכת. ואלון צריך ללכת. ביי, אלון. לא, עד כדי כך צריך ללכת, אפשר תורה. לא, זהו, נגמר, חותכים עכשיו. ביי ביי. אתה עורך, מה אכפת לי? רוצה... תודה מירית. כן, תודה מירית.